תיקח לונג איילנד שאני עוד פעם, זה משנה. שתיתי לונג איילנד טוב גם. אין דבר כזה. לא, רציני. זהו. מה אתה עושה? כן, סטופ. אוקיי. תציגו את עצמכם. אני מאיר, אותי. מה התפקיד שלכם? אנשים שאמונים להכין אתכם. יש הרבה עבודה, יחסית למקומות אחרים שהייתם בהם? כן, יש עבודה, זאת אומרת, זה עבודת לחץ, זה עבודה בהפסקות. במשך היום עבודה קלה, אבל עבודה מורכזת בהפסקות. לחץ. אוקיי, טוב, שנייה. אפשר להכניס את הרדיו? ויש מאוד חם. טוב, אז מה המוצר הכי נמכר? מספיקים, בגדול הכל. פיתות. פיתות? מה אתם שמים? יש. הכי יקר פה? הכי יקר זה פיתה עם שניצל. כמה זה עולה? 8.5. מה הכי טעים פה? לדעתך אישית. הייתי אומר הכל. מה של הטעים אני לא מחזיק פשוט. מה שאתם אוהבים יש, ומה שאתם אוהבים זה טעים כנראה, אז יש את הכל. באיזה יום יש הכי הרבה קונים? כל הימים. באיזה הפסקה הכי הרבה קונים? 11. 11? ואולי תגידו לנו כמה אתם מרוויחים ביום? שבוע? לא ספרים על זה כזה. לא? לא פשוט נכנס להרמת. אוקיי. אותם הם לא יכולים לקנוס? אוקיי. יש עוד שתי קלמנות? זה 2 וטוב. זה לא משנה. איזה? הכל. דבר, נבין, לימון, קולה, מישהו. אוקיי. זה יאנו. שאלה, למה אין במבה? באמת? שאלה שאלתית. צריך להיות האמת, כי יש לנו בעיה עם אוסם. אתה אמורה להיות השנה, אני רעב. לא תהיה כבר. זמין. זמן. אני רוצה... לא אין במבה? עוד פעם באת רודניק? יש במבה? שתיים? שאני לא אוכל להגיד. תודה. בוא תרחיב על ככה, תראה צבע חלוקה. בוא נתן. יראו את זה בדורה. מה המצב? כאן דווקא יכילו לוקחים. כמו שניסו פה להכין בקרואט. $1,000,000, מה קרה? דווקא לוקחים. נצלם את הדגל של הקומוניסטים, צלם. כן, אני בטוח. לא צריך. אחר כך. מכבי חיפה, תשאל אותה מי... תעשה מה שאתה. נצלם את החבישים בצד. למוטי יש שם חיבה דרך אגב, דאבו רופניק. עם הג'וקים וזה כל הג'וכות שיש פה. 80 שנה אתה אוכל את זה ולא הרגשת? משה, אני יכול לציין משהו? ציין? תראה איזה מצלמים בפעולה, אתה ג'ובניק הזה, לא יודע להכין בכלל פיתה אחת צרפתי, אתה מוכן ללכת? ככה אמרת לך להכין פיתה? תפסת את אחד הקליינטים הכי גרועים שלי, חבל. עכשיו פגעת, יא מלב. לא, הוא בסדר כמו כולם. נטול דאגות. איפה? אוקיי, עוד משהו קרה. כן. למה הפחיות יותר יקרות? מה זאת אומרת היקרות? מהמכונה. הם לא יקרו אותם מהמכונה. שצריך למכור, אתה חושב. 50 שקל. המכונה הוא עובד בצורה אחרת ואני בצורה אחרת. הוא משיג את מחיר אחר ואני במחיר אחר. אנחנו לא עושים תחרות.
אוקיי, אני מוכר במחיר די סביר למה שמוכרים בחוץ. ומה המשמעות הדגלים? המשמעות זה... יש שיסביר. השנה יש מאבק צמרת של שני האוהדים, הוא עולה הפועל תל אביב ואני מכבי בחיפה. יש נחת. עזוב הפועל פתח תקווה תיקח אבל. יז'י. זה דאבול? יז'י, שכל השנה משגע אותי. הפולני שלה. ממתי אתם כאן? קומוניסט. מספר שנים. עבדתם לפני זה במקום אחר? כן, מה זה הכנסה? לא, אבל איפה... תגידו משהו כמה אתה מרוויח בחודש? כאן יותר כיף. כן? תמיד כיף יותר לעבוד עם ילדים, עם נערים. שמצלמים אתכם. זה אתם צריכים להגיד מה כיף. אני נהנה פה. אם לא הייתי. אחלה. אז נבוא גם בהפסקה. מה יש? פתח את זה. למה אתה לא מצלם את ה... למה אתה לא מצלם את האיש שהמציא את הקיוסק? כן, אז לא, יש שני ילדים פה. זה מלך הקיוסק. תן למשה. זה מלך הקיוסק. משה זה... משה... האיש והאגדה. הוא ייסד את הקיוסק במו ידיו. בטח, הממציא של הפיתה. 20 שנה. זה לא סתם. יודעים של הקיוסק, אתה מצלם באמת? כן. זה נמרוד, זה המקום של נמרוד. עכשיו, אני ונמרוד יושבים פה מכיתה י' ומאוד כיף לנו. נמרוד, תגיד משהו עכשיו. שלום. וזהו, מה, יש כבר מצלמה, נו. בסדר, כבר צילמו. אתה מצלם? תודה. אתה מצלם. מצלמת וידאו, אני עובר. חשבתי שזה מצלמה, אני לא חשבתי ככה נראה הדבר האמיתי. וידאו? כן. איפה זה יהיה? בערוץ 9? מה זה? גם שירות. אני עם לך שוב. לא נגע בך. אוקיי. יש? רק תיאט של החוץ תיאטק? טויוצקי? מה נתראה שלי? מלך. וזהו, נתראות.
למה הוא עושה את זה? למה? ארז תעזוב אותה. לא, רק שכאן ארז יעמוד. אתה מדף על זה. אני לא מבין. מאיר, תן לי פיצה. מה? עם סלדים, בלי קטשופ, רק ספרי. איזה? נביא הבא? למה אתה נדחף? תפסיק כבר. כל זמן. תן לי בבקשה פה לבקבוק. מה האוצר? אני רוצה שוגו וקורסון. ירצה למקול 20-40 הרבה כאלה 30 אני רוצה גם בבקשה. מסטיקה בטיח לראות. כן! מה אתה עושה? באמת? מכין לכם בהשגה. זהו, מכאן כאילו. נניח את המצלמה על המדע. מה, כאן? לקח את זה מחיקה. חסר לנו נגיעה. בדיוק. אפשר להגיד גם שקט. מה אתה חושב על זה? לא, תגיד לו ש... אני עם טיפה קטשופ, שניצל. מאיר, וצ'יפ. עשה לי בגט. 2 רפי. כן. מעט קטשופ. הרבה חברים. ומה אתה רוצה? מצטער, אתה אוהב חבישן כזה? בבקשה. זה הולך לארץ שני. זה אחד, ועל הפיתה של רפי. מה? בגט. 8 עד 10:30. עוד מצטער שתביא. ועוד מצטער. רבי. כן. איזה סלם שיש? יאללה, נקרא חומוס קיצור. איזה אבות? אננס. אפשר נגיעה? שים הכל? מה זה? כמה זה עולה? חומוס, סלט, קטשופ, חריף, צ'יפ. כמה זה עולה נגיעה? 6. מאיר, כן. מה עושים עוד טיפה חריף? תביא. תביא לי בבקשה פה. רפי. בוא נחכה ונראיין מישהו. רגע, מאיר, למה? אתה יכול להגיד שיש קשים למאסטיק? בוא נלך לצלם אנשים מצלמים מאיר. צלם את מאיר. צילמת אותה? צלם אותו פה. בוא'נה, תהיה מתון, גם אני פה, וואו. צלם נקסט הפקות. שיהיה מתון. הפקת ענק אמרנו, נו! בוא אחר כך לכאן, אוקיי? תסתכל, יש לי פה הזמנות. נותנים קללות? כן. זה מה שאתם רוצים. כמה כסף אתם מבזבזים ביום על אוכל? פעם בבית ספר? כללי. כללי. כללי? לא, בבית ספר. 20 שקל. תלוי איזה יום. 20 שקל ביום? בסביבות ה-10, 20. ביום טוב? מה אתה בדרך כלל קונה? אוכל. שתייה בן ופיתה. אדם רעב. בלי עין הרע. חסר אל קצת. תצלם את הכרס. צלם. לא, ומעבר לבית ספר יש גם אחרי צהריים וצהריים. שם גם בזבז. ויש גם את הערב, יש גם את הלילה. רק בבית ספר. בבית ספר. בסביבות ה-10, 20. כן? ומה הקטעים פה? שוקו. וזה, רויטס, והנקניקיות. זהו, בסך הכל הכל. אוקיי. כל טעים. תודה. זהו, רעיון קצר. חשבתי אולי לא, לא. פרסומת למוטי אולי- ומאיר, תבואו אליהם. מוטי ומאיר בעם. קיוסק. קח את הצלם, הוא לקוח הכי טוב. וופה. מה? לקוח הכי טוב מצלם, מה? תודה, את המצלמה.
בקיוסק? כן. הוא לא 1,000 חולה. שקל. נו. לא, סתם, לא יודע. אני אגיד לך מה, הוא לא לוקח כסף מעצמו, הוא מה אתה לוקח קונה מאלה. ב-50 שקל? לא יודע. אז זה לא, אבל מה אכפת לו? זה לא אכפת לו 50 שקל, זה לא ממנו, הוא לוקח. הוא לוקח מהילדים, תראה. הנה. שנייה. לא, סתם, האמת לבקש ש-30 מאנשים. איזה שקל, שקל? יש לו שקל. הוא לא היה פה שבועיים בארץ, היה אינפלציה בשקלים. הוא רק בא מיד זה פרסי, הוא לא יודע מה הוא מדבר בכלל. נו, אני פה המלך של השכבה, כל אלה המשרתים שלי. ביקשת פעם מישהו כסף? אני? איך אתה מבקש מישהו? ומה? תגידי לי, אתה רואה? זה פרסי, כמה שטרות או מה לסוף פרסי, שנה? הוא שם פה כל יום 100 שקל, אבל רק על זה עצמו יפה בסוף בקיוסק. שנה? אולי. נראה לך? אולי, לא בטוח. אולי. לא, לא מאמין. זה אורשווילי, מוטי ומאיר קנו מרצדס חדשה על הקניות שלו כל יום בקיוסק. לא, האמת ש... קנו את המרצדס שלו. אנחנו חושבים לקנות את אחלה רעיון. ארז. עם הכסף של אחרים. משהו קטן. אבל תגיד את האמת, אוקיי? נו, כמה כסף אתה מבזבז ביום בקיוסק? 50 שקל. ברצינות? אני יכול להגיד משהו? בין 20 ל-50. מה יש לקנות ב-50 שקל בקנייה? מה הכי טוב לקנות בו? מה הכי טוב? אנחנו שומרים לסודיות. מה אתה בדרך כלל? הוא לא מדבר ללא עורך דין. באמת, האמת שאנחנו קונים. לא יודע. הוא לא מבזבז, הוא לא יכול אנשים לבקש גם שקלים. הוא שם מנוי, הוא שם 50 בבוקר, הוא מבזבז אותו עד הערב. בדיוק. טוב, יאללה. תודה. ביי. אז די, אני מסיימת מצלמות, די. ארז, מה עושה? מצלם אתכם. הנה, בבקשה, פנו, יאללה. כמה אתה מוציא ליום? כמה כסף? כן. תלוי. כמה? יש תקציב, אז הרבה. כמה עולה הפליטה? אני יכול להגיע עד 140 דולר ביום. אוקיי. צמות הפיתה מה הכי טעים? עם מה הפיתה שלך? צ'יפס, נקניקיה וסלט וחדריף. מה הכי טעים? מה חרק? הכי טעים, הצ'יפס, זו שאלה בכלל. לא, בכלל, בכלל. הבגט עם שתי נקניקיות. לפעמים פה מביאים... סניקרס. ארטק סניקרס. הם מביאים לפה נערות ליווי וכל מיני דברים כאלה, אז... יוצא סבבה כזה. יוצא לכם לבקש מאנשים כסף? אנחנו מבקשים אחד מהשני, את מבינה, אנחנו במין... זה כל הזמן. זה הברית המשולשת. מה הדרך הכי טובה לבקש בשביל שייתנו לכם? עזבי שטויות, עכשיו יש משהו להגיד על הקיוסק. אנחנו אוהבים לקרוא לשטח הזה השטח הניטרלי. פה אסור ללכת מכות. פה מסתדרים רוסים, מרוקאים, פולנים. הנה הוא למשל מרוקאי ואני אשכנזי, תסתכלי. הנה זה דרך כלל. תומר יא מניאק. אתה רואה, לא מרביץ. בסדר? כן. נכון תומר, תאשר בבקשה את עמדתי ה... אני מאשר. יאללה. מה נעשה בדיוק? אנחנו מצלמים לצד התחנה. סתם יעני לזה? סתם יעני. עכשיו רואים אותך. שלום! תהיה השחור הזה שעוטף אותי. רגע, יותר טוב שאין לנו לחפור. מה? לא! תופסים לי את המצלמה, אני לא מוכן לזה. די, די משתת, די. יענו. מה זה? יענו. זה קוראים מצלמה. אומייגאד! הרבה מורים עושים רישומים פיקטיביים כאלה, זה יוצר בעיה. לא, אני... ארז, תכניס את הסרט! הוא מדבר איתם... ארז, אפשר לסחוט אותו עכשיו. ארז, יש לך מסטיק? ארז, תסחוט אותו. אוקיי. ארז! טוב, די. רציני, למה אנחנו מצלמה? כי אנחנו מצלמים. טוב. למה אתה מצלם אותנו, ארז? תגידו משהו. היי, ביי, לך. הנה, תסתכל. הופ. יופי. איזה סוס. או שלא. עכשיו תעשה את זה. עכשיו תסתכל איזה יופי. תראה איזה יופי.
אתה נהיה אדום לאט לאט. מופע האקרובטיקה של משפחת, איך קוראים לה? לא יודע, היימן, משהו כזה. איך קוראים לה? היא חברה שלי כבר כמה זמן. רגע. רגע, אני לא זוכר. איך קוראים לה? תזכירי לי בבקשה? שתסתכל את הסתירה? ביי. ביי. יאללה, הם יאהבו אותנו. אז מה? מה עם הכיתה שלי? אז מה? מי אמר שאין שיעורים? יש שיעורים כרגיל. למה אתה מצלם? סליחה, מי אמר שאין? כן. קוראים לה אפרת. למה לא? היא מורה, היא בהיריון. מה זאת אומרת? סתם בשביל... אבל למה יבוא לכם שירותים? שיעור התעמלות מענה, שלח צילמנו, נכון? אומייגאד! זה כזה גדול. זה לא צריך לעשות במדינה. זה בשחור לבן. לא, שיט. צריך שזה בשחור לבן? וואלה. טוב, אפשר להמשיך. מה עשת? אחר כך אני נמצאת עם קולה, ואני אמורה היי איתך, תפסיק לצלם פה כבר, קדימה. אני רוצה שוקו. תפתיע עם איזו פיתה טובה ככה. כמה לקחתי? מוטי, כמה לקחתי? לא, אפילו בשביל זה צריך נשקת. אני אקן לך 30 אגורות להלוות. לפי 2 שקל. כפרה. בדרך כלל לוקחת כסף מאנשים. חכי, נו. רב. רגע. לא הייתה לי טוב, לא הספקתי. עוד פעם, יש כאן. עושים סרט תעודי? אל תקנה איזה משהו מגעיל, שזה לא... תני סצנה הבאה, מה זה שלי? חכה שנייה, אחרי. זה לא טוב. שלא יראו את הרע. חכה, עופר, חכה. הנה, מצוין. נו? יאללה. הם בורחות ממני. מה את אוכלת? תגידי. למה? בסדר, ערב מצוין. הנה, צלם הטלפון. לא, אכפת לי. תורידי. ניתן לנו הקלש עכשיו. טומטמת. מה זה? מה הוא צלם? איך צלם דברים חשובים. מה? אוקיי, שבו, הופה. תישארו כאן. בואי הנה, בואי. כל האוכל, רעיון קבוצתי, לא אכפת לכם. בואי, נו. אוקיי, קטן. קבעו. עוד אחת לשנייה, כן. יופי. עכשיו תשתו שוקו. תציג את הסיבוב. כל אחד מהיפה. שוקו, המפורסם של הבית ספר. פיתה עם צ'יפס, אבל הבעיה שהצ'יפס תמיד נגמר. זה
זה הברקס. כמה בדרך כלל אתם ביום? הכי טעים זה הקרוסון. מה בדרך כלל? ביום. כמה בורקסים ביום? לא, כמה כסף יותר ביום? בורקס לפחות 5. לפחות? לפחות 10 שקל. לפחות 10 שקלים על מה? פתאום נקייה, זה רק 5.5. את בן אדם רעב. מאוד, כי אני הכל יום עד 6 פה. אוקיי, זהו. ביי. אני הולכת למכונה. מה יש לצלם? אולי צילם את הפנים שלה, גם צילם את הפנים שלך. נו, הגזמת. עד שתשים יד הרבה. בוא לקרוא לה. נו. סיימת? תשים בקרקע? כן. עכשיו. חכה. מה זה? אשתי, זה טוב. זה בריא. רגע, יש לי עודד. לא, בכל הכבוד. 5. זה מצחיק. יופי. טוב, מתארת. אתה יודע מה תביא את זה כבר, לא משנה. גם זה לא קשה. בקבוק דקות. זה של מיכל דלי והרפלה. נתחיל את זה אפשר לשאול אותם כמה שאלות שלי? כן, למה? למה? איזה סוד? אם אני לא ארצה? מה אתה רוצה? לא, אם אני לא ארצה שיקר את זה. בואי הנה. רגע, אתה יכולה... פיתה בלי חריף. בוא הנה, איפה רגע, שנייה, חכו, אוקיי. אתה מצלם? כן. לא, נו! אין לך כלום. תישאר כאן גם. אנחנו נערוך את זה, אין לך. לא, אתה נשאר לידה. אתה נתת את הכסף. שי, לך. אתה תישאר לידה. למה? נו. סתם. אתה חייב להיות בסדר. לא. כן. אוקיי. רגע. שלי. לא, אם היא הולכת לגמרי. לא. שלי. ספרי לנו. רגע, ארץ הפוך. לא, שמש מול העיניים שלי אז יהיה. על מה אני אמורה לספר לכם שאני לא ספרי לי מאיפה השגת כסף לקרקע שלך. מאיתי? כן, ממני השיג. איך ביקשת ממנו? תביא. לא, סתם. אתה בדרך כלל נותן? מה? אתה בדרך כלל נותן? הוא לא בחור מסוג כזה. מאוד נוח כמה עם זה כסף ארץ. יוצא לך להוציא ביום? כמה כסף יוצא לך להוציא ביום? בקיוסק? אוקיי, וכמה כסף אתה נותן לאחרים ביום? אני לא נותן לאחרים ביום. זה מקרה חד פעמי של... חריג וחד פעמי. אוקיי, זהו. זהו? סיימנו? איזה נחמד אתה. נכון? תודה רבה, ארז. לא שאלת, למה שתראה את זה? אנחנו מקרינים את זה בבית. מה זאת אומרת? בסוף שנה? בסדר, אל תדאגי, לא יראו אותך מהשלט. עכשיו צלם. בסדר, לא, זה בסדר. תודה רבה. באמת שזה בסדר. נתן לי, אין לך חצאי. יוצא לך להוציא רגע, ביום על סתם, עוד. ביום? אני לא משלמת, לוקחת מאחרים. איך את מבקשת שייתנו לך? תפסוקים לי על יומני. תביאו לי את הכסף! לא סתם. אני צריכה 2.5 שקל בשביל זה וזה וזה וזה. ונותנים לך בדרך כלל? כן? למה לא? מה את קונה? מה את חייבת לקנות? ארטיק קרח. איזה הכי טעים? ענבים. אוקיי, זהו. עכשיו תצא במה
זה ברח. טופי, טופי זה מסוכן, לא ליפול לטופי, ילדים, זה רע. זה רע. זה רע טופי. זה רע. די, עזבתם חמוד, די, עזבתם, נו. עזוב, אל תצלם אותי. זה לא הולך למשטרה, נכון? זה הולך למשטרה.
יפה ומושמע. חברים, שימו לב, על הבמה, כל מי שלא שופט ולא מעקר את הבוקר הזה, נא לרדת עכשיו. עכשיו לרדת בבקשה. כולם בחוץ עובדים, ורק הם פה. לא שומעים אתכם בכל ראשונים, הכל מה? יש, מוכן? די! יוני, תגיע לגיא. חברים, עוד דקה אחת או שתיים, הקצף יוצא לכיוון שלכם, לא מתקרב, אוקיי? תודה. לרדת מהבמה בבקשה, עכשיו, לרדת, קדימה. קוראים היום, לא לשכוח. Good morning, התיכון הראשונים, good morning. איי. הגיע הזמן להתעורר, לקפוץ על השיר! יש תופעה!
בעזרת הקיבוצים והצד הקיבוצים קדימה. כל האנשים מהבמה, לרדת בבקשה, הבמה תתמודד! למעלה בניחוד, אנחנו מבקשים. בניחוד שלנו כמובן. אנחנו מבקשים לא לעלות על הבמה, חברים, לרדת בבקשה, אוקיי, כולם למטה אפשר להמשיך. לא לשכוח כאן חייבים, הנה על הבמה, מדינת המיסים. זליק, תגיד משהו, זליק. תסתכל. איפה אין? אתה מצלם רק אותנו, תצלם כמה אנשים אחרים. איך תצלם אחרים? איפה הזום פה? תראה, אתה מכניס את היד לפה קודם כל, שים את היד. כאן זה הזום. אוקיי. זה הזום, ואתה נשאר שם? ארז רשף, קוקסינל. ארז רשף, קוקסינל. ארז עמליאש. ארז רשף, קוקס. רגע, אני רוצה להגיד לך שארז רשף הוא קוקסינל. לא, בן אדם טוב, ארז רשף בסך הכל. אבל אם תעסק עם ארז רשף, הלו! סע מארז רשף! סע! פינגיס חתיך הוא בנ... כל יומיים. מה להגיד? שום דבר, את פשוט קטנה. צילמתי את זה.
הכוס שלי. לא לקחת מפדיחה בשידור. טוב, תבין, רגע, אל תיקח ממני את הזמן. בקיצור, אף אחד לא הגיע. אנחנו מסכנים, אנחנו 2 כיתות פה, אתה מטריד. ואף אחד לא נמצא. ושלומית הביא את הילדים שלה. וילדות, נכון, ילדות. כן, חמודות, לא משנה. לסוטה מהנושא. אנחנו לא יודעים לאן אנחנו נוסעים. זו בעיה. שאלות. מה אני יוצא אסיה או יוצא אמריקה? אסיה, אסיה נראה לי. איראן זה באסיה. לא איראן! לא. לא במצבים. שיפור כזים, שתהיה שלכם. שאלות מעצבן? מצלמים אותך. המושון שלנו עומד לקפוץ מהחלון בתוך הגלגלים של הנהג. אוי! הוא לא מתאם מזה. המושון שלנו הולך למכור סופגניות מאוד בציונית. הוא אשכנזי ליכודניק מניאק, אני שונאת אותו! תפסיק! אשכנזי! אני לא עושה את זה. תגידי שלום, מה נשמע? מה את חושבת על הטיול המגעיל הזה? התחלנו טוב ואנחנו נסיים אותו טוב, לא? 3 אוטובוסים. על מי את עובדת? אף אחד. זה היה בציניות. 3 אוטובוסים? 3? 3 אוטובוסים. גאווה? גאווה? לא מבינה. טוב, תגידי מה. זה לא אלה, הבננות בפיג'מות, ממש חיפשת. סיבת פיג'מות. גם בזה יש לך תמונה שלנו, נכון? היה נחמד, זה מצולם. כן, אני יודעת, אמרת לי. זה יופיע בקטע ציום שלנו? בטח. זה בערוץ 9? כן. תגידי שלום. אני יופיע בערוץ המקומי! סתם לא. זה בכך. זה לא ממש. לא. אני מצלם את כולם. סתם את זה מה זה רואה מדי מה זה? גל גינגיס ליכודניק! יאללה, היא מנצלת כל רגע בחורה. גל גינגיס ליכודניק. למה אתה מצלם את זה? לא נצלם. אני מצלם את מי שמצלם. הגיע הזמן אמת. אני מצלם בך בחזרה ומטריד אותך. רגע, אבל מה הוא מביא לך את המצלמה שלו? מה אתה מביא את המצלמה שלך? מה? כדי שנצלם. למה? זה לסרט סוף שנה. ולמה הוא מביא את המצלמה? מושון שלנו! יש לו הרבה כסף? אני רוצה להגיד שהיה חופש גורים הכי בן זונה בעולם ומאוד נהניתי והלוואי ולכל אחד יהיה כזה חופש בורים, הלוואי. אני רציתי להגיד ואני אוהב אתכן. מי זה חן? לא יודע. מי זה חן? חן זה זאתי ש... זה הגוזית קשית. אני רק מקווה שבן דוד לא יגנוב לי את הבחורה. אני מקווה שבן דוד לא יגנוב לי את הבחורה. אל תדאג, היא תלך לבד. היא תעזוב לבד. טוב, סלח לי, כן? לא. לא, תעזוב, לא. ליאור. זה שובר את הגב, זה בשני דברים.
אפשר לעשות... לא להפריע לי עכשיו. צילום של כל הילדים. לא, צילמתי את עצמו. כלניות! כלניות! סבבה! מי אמרתי זיינו? האם זאת ה... סופף, האם זאת המאיה? ארז. אני מתקופף עכשיו. אין איפה רואים? אני כמו שמה? תופס לי דברים חיוביים? כדאי שתפסיק. שמור פנים! שמור פנים! יאללה, אני מבין שאתה חרומן, אבל לא יודע. טוב, יש לך פה, הוא צודק, שום דבר גבר. מי? איזה קליפ. מה? עזוב, תעשית, זה קבוצה שעולה יותר ממך. היי, זנגי! אמא שלי בוחר. הלו, שבו, אני צריכה לספור. די, אתה מבלבל אותי, תשאיר. ליאור, שב! תגידי, מה הבעיה? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14, 19, 13. איזה יביא לה השראה דיסק כזה ויחזור לימי הלהקה. ימי הלהקה מושך. לא כדאי בו. תפסיק. כדורגל! כדורגל! הכוח הנלחם בפשע! לא, אני מבטיח לך. היית ההפך של המצלמה הזאת. לא, שים את זה, שים את זה. לא? צילם אותי. אני בלקת. תגיד לי, מה אתה חושב שאתה? ליאור, לשחור! צלם, ליאור. שימו לב! שימו לב! קרובנקה! אסף! חניבה לקצר! זהו, נגמר! ראיתם מספיק? וזה אסף! לקוח מתוך שטוב. ליאור, לשחור, ליאור! תודה. ליאור! אמרגית אבל! ליאור! רגע! אני אביא לך, תירגע! היי, ליאור! שימו לב, גנב הבחורות! too late. תירגע, תקבל את זה, תירגע. אני שומעת פחות טוב. זה לב. זה לא אוזניות. רגע. היא שונאת שמשלמים אותה. רגע, אתה מצלם אותי? לא, כן. מה לי? ליאור, אתה לא יודע לצלם, אתה זז, אתה מכוער גם. אני אביא לך, תירגע, אני אביא לך. איזה חמודה, נו.
תראה איזה חמודה. הם לא אומרים עליי חמודה, הם אומרים על נועה, רק שתביני. למה אתה לא אומר עליי חמודה? כי את מורה. מה זה מורה? הגזמת לגמרי? ליאור, אני אגיד לה. זה מחנכת שלך, אני אגיד לה. עזוב, עזוב את המצלמה, עזוב את המצלמה, עזוב, עזוב. איזה חמודה. לא שמעת. לא, זה פלאפון. יש נתק באמצע. שונים בדרך. וזה, והשני, אמא שלי, עכשיו תעלי של עצמי רגליים זה משנה בקטע, אני שנייה, כן. זה בעיה שלי לא אכפת. אוקיי. ארז, עזוב את המצלמה, ארז, עזוב. אומייגאד, היא נשברה! מה? צריך להראות לו את זה. מי מצלמה יש, ארז? של יוסי? הלו. איזה יוסי? יושי מכונית. רוצה לבוא לבלומפילד? הפועל תל אביב, בית"ר ירושלים? מישהו רוצה לבוא ליאור? רוצה? אני אגיד שאני בא רק כשאתה מצלמה. אני אבוא, בטח שאני אבוא. קנה כרטיסים. עכשיו. וואלה, יש לי מבחן קטנה. אבל אתה רוצה לספר קצת, ככה אתה לא נראה מה. ג'רדן! זהו. או, כמעט זה נפל. זה הסיפור שלו. אני אצלם, זום. זה זום על המרוקאי. הופה! You go, man! נרדף, אתה יודע. זה המספר שלו. אם הוא ירצח, אנחנו נדע שזה הוא. אנחנו נדע את המספר שלו. רגע, ארז, אני במוזו. איך מסתדר? אני לא יכול, זה לא קורה, זה לא קופץ. אחורה. לא, אני רוצה, אבל זה... אל תשנה את זה. ההשקעה דפוק, זה לא מצלם כלום ככה. תביא את המצלמה, אתה... איזה יופי, כאילו בא לך מהר. פיקי, יש לו אוטו. יומי שלי יומי שלי אני אוהב ללכת לים לתפוס את כל החבר'ה שם לתפוס גלים גדולים כחולים לשכוח את כל העולם כן ימי שלי ימי שלי כמה טוב היה בים חבל שלא הגעתם לשם היו גלים גדולים כחולים שכחנו את כל העולם כן ימי שלי ליאור, עשה מקום לגבר. וואי, מסריח פה. חבל שאתם לא מריחים. ארז שהשובב. ארז, אל תחז כבר שבועיים. כל השאר מצלם רק נוף. נוף. זה לא מעניין. גם זה לא מעניין. נו, תעשה איזה מצבני, לא, אתה רואה אותו? רואה? לא. איזה מצבני. יואו, גדול. לך לשאר מצלמה? טוב. רגע, לאה עולה היום, לא חייבת אותי. והנהג מונית שלנו עוד פעם. מהר.
לא נכון! הריח המסריח פה? לא מצטער. אכלת אותה מצלמים. מושון שלנו! מושון שלנו! אתה לייבש אותה, מה אתם רוצים? רגע, לסירחון, אז בטח... את זה לאמא שלך. אתם יכולים לראות סגל יהודו בחיים, לעצבן אנשים הוא בנעליים. רגע, תפתח את הנעליים. אולי בנעליים היום. אומייגאד! מה היה אפשר להביא ריח? די, עזוב! מה עשית? הלכה המצלמה! רגע, אוקיי. רציתי להגיד שגלעד אורן הוא חנון מתנשא. גלעד, חנון מתנשא. גלג. וזהו. למה לא? צחנת שיניים. אתה יודע, לא, אני יודע למה הם עשיתי. מי שיסתכל על המצלמה יראה את התאריך ואת השעה. עכשיו, כל דקה יראה שעוצרים, ודקה אחר כך רואים שמפעילים. אין תאריך שם. למזלך. מה אפשר? אני אומר את זה לפניי. מה יש לזום כפול 40 של לאגרים? למה זה כחול? לא יודע. למה זה כחול? זה הראש של ארץ. מה, אתה נדעת מונית על זה? זהו, עוד אחד. זהו. ארץ, אני לא לסוס, נו. איזה אומלס? איזה אומלס? זה מחבל, והוא בדרך כלל לקבוע, מה אתה מפריע לו? צלם אותו, נו. הנה, צלם, זה כל הקטע. זה מחייב, לא אמרת להתפוצץ. זה אצלו זה מחבל. לרשות. נזכיר אותו. זה עובד? לא, זה תפך, נו! תגיד, אתה מצלם? זה מצלם עכשיו? אחר כך אתה רואה כזה. צלם דרך, זה יכול להיות מחבל בפוטנציה. אולי תחזור את זה שנייה. מה אתה מצלם? ארז, מה אתה מצלם? מחבלים בפוטנציה. ארז, זה אותו ארז! ארז, מחבל! צלם אותו, מחבל! יש לי ילדה במושב האחורי. הנה פדופיל. ארז פדופיל, בוא מבקש חתימה. לא יודע. מה זה אותי? על הבטריה. דפוק? אפשר לטעון את זה. ארז חייל, ארז מקדונלד. די כבר. צומת גולני. מה זה? במסע פה? צומת גולני, ארז, צלם. ארז, אל תשכח. ארז, צלם. טוב, בסדר. איזה נעלה. אונס. סתי, די. וואה, שלושה. הכל היה שחור. הלכתי ברחוב. תפסתי מאחורה. לא ראיתי אותו, אני אומר לך. אנשים, תהיו ערניים. אל תסתובבו ברחובות סתם ככה, זה מסוכן. המוכרי בלונים האלה, זה לא יאומן. אני לא יכול לדבר על זה. אנשים. בוא נשאיר משינה, זהו. הכל היה שחור, הכל התעופף באוויר. הצד השני? אצליה. לא, בואו נשאיר, מה קרה? בואי נפתחה את השעון. בואי ראיתם מה היא עשתה? היא התפתחה את השעון. היא ניסתה לגלות את המצלמה. לא, אל תצלם את זה. אמרתי לכם שהוא לא רוצה. לא, אוקיי, יאללה, נו, פעם. אבל אתם שרים. רגע, מה?
נו, איך הולך הבית הראשון? לא, אתה סתם ממציא כל מיני שטויות. היינו אני, דודי על הגבעה. תסתכל! איזה יופי! נו, שלום פה. אני בן. היינו אני ואודי על הגבעה. אודי אמר שנגמרו לו המסטיקים. חיפשנו בכל הכיסים ולא מצאנו. היינו קרובים לקיוסק קטן. מוכר דרוזי אחד הציע לנו מסטיק לא מזוהה. לא ידענו אם לקחת, לא לקחת. בסך הכל רציתי לחזור הביתה בשלום. תחמושת. די, מספיק! שולח את הידיים. הייתה להם שיטה. כולם לוקחים את הלחמניה, אחרי זה שמים את החומוס. אחרי זה שמים את הסלט, בסוף על הקוקייה. אז בסלט על הקוקייה, הם משחקים רימון. דני נפגע במטח הראשון. היה טעים אמנם, אבל 9 שקל לחמניה עם חומוס. פשוט מוצא. בגבעת התחמושת. אני אסביר לך משהו, ארז, זה חייב להסתיים, בסך הכל רצינו לחזור הביתה בשלום, זה לא יעזור. ארז, תעשה. מתכון הכנה לחביתה עם פטריות. לוקחים ביצה, שוברים לכלי עמוק, שופכים את הפטריות פנימה, מערבבים. בינתיים המחבת עם השמן על החום גבוה, מתיכים את השמן. מאיה. מישהו עוד יש? איריס? לא, לא פיקצ'ר שבס. זה לא לעשות בגבעת התחמושת. די כבר! איציק לא ידע מכלום. היא הייתה בסך הכל מתמחה קטנה. זהו, תם ונשלם. ארז, אני אומר שנמחוק את הקטע הזה. הבית לידינו! לא, זה נופל! יש פה שני אנשים משתי ידיים שעוברים ארז! תסור אליי! אני אעביר לך, לא, זה צריך לעבור עד שאני אעביר. אני אעבור. ארז, תביא שנייה את המצלמה, ארז! תפוס! בשנייה! מה, אתה דפוק? מה אתה זורק את המצלמה? זה בכלל לא פעל, קח את זה! תביא אותה ותביא! הנה, רגע, שנייה, קח! מה אתה דפוק? קח! די, פוטר! תראו במצלמה! למה הם ערומים שם בכנרת? בוא נעשה קלוזר. איזה יופי. את האוטובוס שם. הוא שלנו. ארז משאית, ארז. הוא שלנו. ארז משאית, מה קורה לך? שטוב. מה תעשה? מה? היינו משאית. בום! רק שנייה, והנה עוברת גם. הנה שלולית הכנרת. אפשר לראות כבר את התאים מתים בתוכה. אין בי לבטל. בואו נכדרר קצת. מה הבעיה? איפה זה יש תחת? בואו למים! נראה איפה הגענו.
הפנים לשם. נכון. אז אנחנו צריכים ללכת אחורה. מגיעים לדשא, פונים. לשירותים. לאוטובוסים. אין הכניסה, חתיכת... בכלל, חתיכת אידיוט. מה הבעיה ללכת? זה קרוב אז. מה פתאום? בטח. לא מפה באנו. הכניסה אבל לא. לא! זה הכניסה. מה פתאום? זה הכניסה. רגע. לא, זה הכניסה! לא, אתה לא רואה את זה? זה הכניסה. רגע, זה הכניסה! הלכנו לכאן, תכף נלך לפה. זה הכניסה! אני אשבור לך שני לכם את הראש, נו. טרמפולינות! אתם לא מבינים. רגע, אנחנו נסענו, הגענו, חנינו כאן. היום, זה בסדר, אני אחכה. הלכנו ברגל עד לכאן. הלכנו ברגל. תהיי בשקט, כן? הגענו לכאן. צריך לחזור להצטלם עם תנין. בוא. אתה בא? כאילו אין לך מה לעשות. ממש? דוגרי גבר. ממש לא! תמונות פספורטים פה עם תנין? חזור. זה צריך לצלם, זו בשביל. אני רוצה להבין מי זה תנין! לצלם את החיים. בוא נתקע אותה באבנים. בוא נתקע ארז! ארז! זה לא נתקע לשם פה! אוי! מזל שלא נפלתי. תראה סיפה! גועל נפש ובריחה אחת. בית של מוניקה. פתאום הוא קם, איזה קר. איזה חמוד! איזה גודל. אחד כזה תופס אותך, אתה מת. אני רוצה לציין את החמודי הזה? יאללה, בואו. איזה כוסית? תאכיל אותו. בא. היי, תחכו לי זונות! וואי, הם דומים לך, ליאור. תעשו זה מכוער. אומייגאד, רונן! הוא מסתכל עליי, הוא אוהב אותי. תסתכל. הוא פוטוגני! איזה חמוד. מישהו לא תפתח שיניים היום. תנלדת, בוא חמוד, בוא. אולי הם חלשים. הוא ידפוק בך ביס כזה, שנייה, הוא מסתכל עליי חמוד. תסתכל על זה יופי! רגע, שנייה. עבדת עליו. ליאור! לא, דפוק, זה הולך ככה. זהו. הראה אותו ונכנס כאן. איזה חמוד. יאללה, תעשה לרוץ הגועל נפש. הלו, מה יגיע? חייבת להעיר אותו. חייבת, נכון? חמוד. זה פוחלץ, מה חמוד בו? רגע, איפה זה היה לי קודם? למה הם לא גובים? הנה. נו מה, עכשיו הוא נאמן לי במים? יופי. אז בוא נזרוק לו וואטסאפ. איך הוא מבין את זה הרבה זמן? אני לא מבין את זה. קטע שהליאור נמצא בהם לחוק המזור.
בואי תראי את זה! אליגטור. אליגטור קוראים לזה. זה הפנינים האמיתיים. וואי, אלה מגניבים. כולם במים יעני טובעים ביחד. פים פים. זוזו. תזוז זבל! זבל. פה יש הרבה והם גם לא זוזו. זה הגדולים, נראה לי פנים. איזה פיצים, תראו את הקטנים, תראו כמה, הנה זה עץ. די, מה, אנחנו רוצים טיול בספארי, אתה מראה לאף אחד, אותם מה אתה מתקלם? למה הוא חמוד? בוא. בואי נזרוק להם לחם. אסור. מי שזרק להם מקס. אליה, בוא נמשיך. בואו נמות את הגשר. זה פיראנה. זה פיראנה חמודים כאלה. זה פיראנה. פיראנה אחותך. קרפיונים כאלה. יכול להיות. הוא זז! הוא שט! הוא שוחה! ימי שלי. אתה לא רואה כאילו יא עיוור. הוא זז! זהו, סודר קפה. שעתיים לפהק, מה נעשה? פיפ. אתה תהרוג אותי? תאותת. הוא לא מאותת. הוא התנגש ממנו. לא, אתה זה אכלת אישו? יאללה. שנייה, הוא זז. הוא סגר את העיניים, אז... טוב, אל תשיתו, אנחנו יכול להגיע לכאן? אמא, מה זה? זה רועד? כן, אתה על מים. אפשר ליפול. מה נלך? אני לא נשארת כאן. בום. אם נשאיר לך, תזיז את עצמך? אם נשאיר לו I want you in my room, לא נראה לי שהוא יבוא. מעניין למה הם לא מערבבים את התנים האלה אחד עם השני, הם יאכלו אחד את השני? גנים שונים. מה יש בזה? מה זה? זה קיימן מצוי. מה זה קיימן? זה חיימון. מה לעשות, לגעת לו בזנב? כן. תקים אבל את הראש ככה. נגעתי. בוא נראה את זה. אסור הראש. אסור לשלוח ידיים. אני חושב שיעשה קפיצת ראש. הוא מזיז את הראש. אני מת, בוא נזרוק עליו אבן נפרוץ לך מים. נכון? פיפול, קם. נזרוק עליו, אתה יודע מה יקרה? אתה לא יודע מה יקרה. קם. אני פשוט התחיל להשתגע. יש לו אינסטינקטים של תנין, ליאור, אל תעסק אותו. איזה איטיות. יש לו זמן. אין לו מה לעשות כל היום. תראי איזה לאט הוא זז. אולי תזוז, יותר מהר אם אפשר. יורד מים עכשיו. מה זה מעייף לראות אותם? יורד גשם או נמדמה? יורד גשם, ילדים. אני לא מרגיש כלום. מה מגניב? אוי! ארז, עוד אחד. מסור! ארז, עוד אחד. עוד אחד, ארז. איזה חמוד. לא! לא יראו את זה אבל. יואו, תראו אותו! זה לסת חמודה. מי חמוד? איזה גודל. לא, הוא שט. זה גודל, את שהוא זז. תראו איזה יופי. אם היית רזה יותר, היית זז מהר יותר. אתה לא חושב? זה דיאטה. זה ממש מהר. אני נכנס למים. אתה עושה את זה. נו, מה זה? כן, שיער סימה. הוא נכנס. לא, בוא, עושה קצת ראש. זה לוקח לו זמן, אבל הוא עושה. איזה גבר? הוא נתקע. הם כולם זזים עכשיו. משהו קרה. די, אני הולכת.
עומד להיות פה ילד. לא, זה אספה משפחתית. איפה הם נהנים? יש מכות, אתה לא מבין? פמילי מיטינג. זרוק את זה לשם. בוא, יש שם הופעה, אנחנו מפסידים את ההופעה. בואו ניתן לו מחיאות כפיים, ויצא עליה, תגידו לוסי. בבקשה. קדימה. קיבלת את המחיאות שהגיעו לך, בבקשה. מקום על הכידון ויוצאים לדרך. היום הם לא כל כך ממושמעים, מה קרה לוסי? בואי. תצאי מהלחץ, יוצאים לדרך, בבקשה.